אנו נמצאים כאן במורדות המזרחים של הגן הלאומי עיר דוד. כאן במקום מתגלים שרידים של תקופת בית ראשון. משמאלי, חומת העיר שביצרה והגנה על העיר עד ל-586 לפני הספירה, ומימני שורה של מבנים שחשפנו, שנבנו במאה השמינית לפני הספירה, והמשיכו להתקיים עד אותו חורבן בבלי. אבל להפתעתנו, בשכבה הכי קדומה של המבנה, מהמאה השמינית לפני הספירה, אנחנו מוצאים כאן שורה של כלים יפהפיים שהתרסקו על ידי נפילת האבנים של הקירות הללו עליהם. אנחנו שואלים את עצמנו מה יכול להיות הסיבה לחורבן, ואז אנחנו בודקים ורואים שבפסוק הראשון של ספר עמוס מוזכר שבאמצע המאה השמינית מתרחשת רעידת אדמה. עדויות ארכיאולוגיות הניבו עדויות לכך שהרבה מאוד ערים נפגעו מרעידת אדמה הזאת, אבל זאת הפעם הראשונה שאנו יכולים לקשור ממצאים ארכיאולוגיים שאולי מעידים שרעידת האדמה הזאת פגעה גם בירושלים. רעידת האדמה הייתה כל כך חזקה שהתושבים שהגיעו לכאן בנו בעצם מעל ההריסות, וזה אפשר לנו לבוא ולגלות את כל הכלים היפים שמצאנו פה. כלי שולחן מאוד קטנים, פקים, שיכולו נוזלים, וכלי הגירה מאוד גדולים שהמיוחד בהם היה פיטס, שעל הידית שלו איתור מיוחד בצורה של פרצוף. רעידת האדמה הזאת השתמרה כל כך בתודעה של אנשי יהודה, 200 שנה אחר כך הנביא זכריה מדבר על הרעש הגדול שהיה פה. אם זאת אכן הרעידת אדמה שמוזכרת בספר עמוס ובספר זכריה, אז זו הפעם הראשונה שאנחנו מוציאים עדויות לכך ברקורד הארכיאולוגי של ירושלים. עיר דוד, כאן הכל התחיל.